מה זה? זה שפירית? זה מזלת? היי, המניוק הקטן מצלם אותי. מי יכול היה לבנות את היצור המעופף הזה? מתחיל אקשן. הנה הרפרף, הנה הרפרף. הנה הוא אף אלה, אתה רואה אותו? לא. הרפרף המסורטט. הנה, תסתכל, תסתכל, נמפית חורשף. אה, לא, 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 זה נמפית מדברית. צלם אותו, צלם אותו, הוא עומד. מה זה? זה לבנין צהבר. בוא, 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 הנה. זה לבנין מדברי. יש פה גם נמפית חורשף. ראינו פה כבר ארבעה מינים. אבל למה התרגשת כל כך? פרפרים.